דשמיא, ממשיכים בזוהר הקדוש. אנחנו באיפה שהגענו בפרשת ויחי, דף רמ"ב, עמוד ב'. אז אומר הזוהר הקדוש, תחזי בשעתה דעל ליליה, פתחין צטימין. אומר, בשעה שנכנס הלילה, פתחי חלות העליונים, שדרכם ההנהגה מתפשטת לעולם, הם סתומים וסגורים, כדי שלא יתאחזו בהם החיסונים. זאת אומרת, שעכשיו הגענו ללילה, הכוונה אחרי צאת הכוכבים. אחרי צאת הכוכבים זה נקרא לילה. זה נקרא לילה, ואז כביכול לשליטת החיצונים. הם שולטים, לכן זה נקרא חושך. זה זמן החושך, אז יש שליטת החיצונים. לכן, כדי שלא ינקו מההיכלות, סוגרים את הדלתות. סוגרים את הדלתות של ההיכלות בלילה. אומר, וכלבי וחמרי שריין ושתן בעלמה. והחיצונים הנקראים כלבים וחמורים, שהם שולטים בבית משמרות הראשונות של הלילה. כמו שהגמרא בברכות אומר, שלוש משמרות תהווה הלילה. שומרים ארבע, אבל לפחות שלוש. אז לכן שתי המשמרות הראשונות הם סגורים. בית משמרות הראשונות של הלילה, אומר עד חצות, מתירים אותם מקשריהם ומשוטטים בעולם. טוב, אז זה לפי המאן דאמר שזה ארבע משמרות. אם אתה אומר שתי משמרות עד חצות, אז זה ארבע משמרות תהווה הלילה, לפי השיטה הזו בגמרא, ולכן עד חצות. אז עד מתי סגור הפתחים של ההיכלות? עד חצות בלילה. למה? כי יש אחיזת... כי יש אחיזת החיצונים. אז הוא אומר, ואית יהיבת רשות לחבלה, וניתן להם רשות לחבל ולהשחית לאותם ראויים העונש. וזה הזמן עכשיו להשחית כביכול לכל מה שצריך, וכי כביכול יש רשות. זה הכוונה שליטת החיצונים, הכוונה שיש להם רשות לפעול בעולם. ולכן, כותב הבן איש חי עליו השלום, בזמנם, כשלא היה חשמל, זה היה הזמן האידיאלי לישון. למה? כשאדם יושן במיטה, הם עוברים עליו, לא נוגעים בו, לא נוגעים בו. הוא לא נכנס לדיונים, כי הוא יושן. לכן, לפני המצאה של החשמל, מה היו עושים? יושנים אחרי ערבית, עד חצות. חצות היו מדליקים נרות וכו', ולומדים עד הבוקר, עד התפילה. ובאמת, בבית אל, אחרי ערבית, לפני שהולכים לבית, כבר יושבים וקוראים קריאת שמע על המיטה. הנה, הוא עכשיו. אחד, אני הכרתי בדור שעבר, אחד אמר לי שהוא הכיר חכמים, בדור שעבר, שהחכמים כבר היו זקנים, כשהיו עולים במדרגות, להגיע לבית, כבר היו פותחים את החולצה. כבר היו פותחים את החולצה, כאילו, להתפשט מהבגדים, כדי להיות מוכנים כבר לשאול. למה? כי בבית אל כבר עשו קריאת שמע על המיטה. מתי עשו קריאת שמע על המיטה? אחרי ערבית. להגיד לך שכבר זה היה זמן שהיו מתכוננים, ללכת לישון. אבל בני אדם הם קצת בשמירה מפני שאין דרכם לשוטט בדרכים בלילה. אז טוב, קודם כל בוא צריך לדעת שמדובר בדרכים, הכוונה שזה לא במקום יישוב כמו פה, בעיר. בעיר אצלנו זה נקרא מקום יישוב, אז אין שליטת החיצונים, אין, במקום יישוב. פה מדובר בדרכים שאנשים היו יוצאים מהעיר כדי לעשות עסקים וכו', אז לא היו חוזרים בלילה. בלילה הוא נכנס לפונדק, יושנים את הלילה, ואז בבוקר, לאור היום, ועל זה החכמים אומרים, לעולם אדם יצא כי טוב, ויכנס כי טוב, הכוונה, כי טוב הכוונה ביום, שיצא בדרכים רק דווקא ביום, לא בלילה. אז עוד פעם, לא מדובר ממש בתוך העיר. כי בתוך העיר, כיוון שזה מקום יישוב, יש בכל זאת, יש שמירה מיוחדת. אלא וכל בני עלמא, נעימי בארסי הוא, כל בני העולם ישנים במיטתם, ונשמת הון דצדיק הים, סלקין להתענגם לעילה. ונשמותיהם של הצדיקים עולות לגן עדן להתענג למעלה. מתי זה? בחצות. אז לכן באמת, מי שיכול, אשכב ואשכי חלקו. רק בדור הזה זה קשה ללכת נגד כל העולם. אדם איך יכול?
למשל, במשפחה יש איזה חתונה, איזה בר מצווה, איזה משהו, איזה אירוע, תמיד זה בערב. מתי עושים את זה? בערב לפני חצות. כמו שאחד אמר לי, אני יושן בחצות, אתה אומר לי, לקום בחצות. מה לקום בחצות? אומר, אני הולך לישון בחצות. אז לפחות, לפחות אדם שיושן בחצות, היום זה מאוד מוקדם. זה 11:23, 24. לפני 11:30. כמה, 11:24 זה חצות. כמה אנשים הולכים לישון ב-11:30? הרבה. מלא. רבע ל-12, 11:30, מלא. זאת אומרת שכבר הגיע חצות, ולכן, ולכן. לפחות יציל את המצב, לפני שהוא הולך לישון, יעשה תיקון חצות. זאת אומרת, לא כי ארמה, 5-10 דקות. תיקון חצות, אם הוא יכול פתח אליהו גם. כל הסיפור רבע שעה. כל הסיפור רבע שעה, ואז ילך לישון. זה, לפחות הוא מציל משהו, משהו. ואם הוא רוצה לעשות כמו הרשש, הרשש עליו השלום, כיוון שהוא לא ישן, אז ברכות התורה הוא לא יכול. אבל שאר ברכות השחר הוא יכול. הוא יכול בחצות, מי שרוצה לעשות כמו הרשש. ברכות התורה הוא לא יכול כי הוא לא ישן. אז הוא יכול לעשות ברכות השחר בלי ברכות התורה, ובבוקר כמובן נטילת ידיים עם ברכה הוא לא יכול כי הוא כבר עשה ברכות השחר, וכשהוא יקום אחר כך יעשה רק ברכות התורה. ישים לב לעשות רק ברכות התורה, וטוב מי שרוצה לנהוג כמו הרשש. אבל לפחות גם מי שלא, שרוצה לברך דווקא כשהוא קם אחר כך, אבל לפחות תיקון חצות. אם הוא כבר הולך לישון ב-11:30, אז הוא יכול לעשות לקיים מתיקון חצות. אומר, זה למה? כי בחצות, בדרך כלל, הקדוש ברוך הוא מתענג בגן עדן עם, עם הנשמות של הצדיקים. מתי בחצות? כד יתער רוח צפונה ויתפליג ליל ים. הנה, עכשיו הוא ידבר על, על החצות. למה? כי הוא אומר שמתעורר רוח צפון. מתי איזו רוח צפון? מתי נושב הרוח הצפוני, הצפוני? מתי הוא נושב? הוא נושב דווקא בחצות. וככה דוד המלך היה שם את הכינו בכיוון של הרוח של חצות של הצפון. אז ככה הוא היה קם. בחצות זה היה, הרוח היה מנגן בכינו. כי הוא ידע לשים את הכינו בכיוון של הרוח הצפוני. אז הוא אומר, ונחלק הלילה היינו בחצות, זה נקרא רוח צפון. רוח צפון זה בחצות. הוא אומר, התערותה קדישה, התער בערמה, בעלמה, והתאמר בכמה דוחתי. התעוררות של קדושה מתעוררת בעולם, כמו שלמדנו כבר בכמה מקומות, זה התעוררות של קדושה. למה? כי זה חצות. זה חצות, למה? כי יש ייחוד. וזה הסיבה. זה הסיבה שאנחנו עושים קריאת שמע על המיטה. כל הסיבה שאנחנו עושים קריאת שמע על המיטה, זה אך ורק בשביל התיקון הזה, בשביל הייחוד, בשביל התיחוד של יעקב ולאה בחצות הלילה. אז זה אומר, לכן זה נקרא קדושה. כי יש ייחוד בפרצופים העליונים. זכה חולקה, דהו ברנש, דהו כאב, באיש שעתה והשתדל באורייתה. אשרי חלקו של זה אדם שהוא קם באותו שעה ועוסק בתורה, כיוון דהו פתח באורייתא, כיוון שהוא פותח ומתחיל בלימוד התורה, מתי בחצות, אז בכוח תורתו כל עינון זינין, בשין העלון בנוגבה, לתאומה רבה, כל אותם מיני מזיקים, הרעים, מכניס אותם בנגבה תאום הגדול, כי הם היו משוטטים, מצאת הכוכבים עד חצות, אתה בא בחצות, פאף, נותן להם סתירה, כל החיצונים האלו, וקפית ליל החמור, וקושר את הקליפת החמור ששליטתו במשמרה הראשונה, והוא תוקף הדין. לכן בעיקר צריך להניע את קליפת החמור, ותחתיה כבר נכנעים גם הכוחות החיצוניים. איך אתה מכניע את קליפת החמור? אמרנו זה כלב וחמור, כי זה השם שלהם. איך אתה מכניע אותה בלימוד בחצות? כשאתה לומד בחצות הלילה, אתה מכניע את הקליפה הזו, ונחית לבתפסרי, תפסרי זה לשון, זה לשון תפסר, תפסר במדרש סיכוח, מה זה תפסר במדרש? זה שר, זה שר. אומר דדחות עפרה ומורידו, כאן זה השר שלהם, כן? בין השרים וחיצונים תחת העפר. ככה מוריד אותם מי שלומד תורה בחצות. דזוהמה כשרם, שיש שם קשר זוהמת הקליפות. לכן זה הלימוד העצום שאדם עושה בחצות, שעכשיו הוא מכניע את הקלי, וגם על ידי הלימוד הוא מכין את כל העליות,
את העלייה של המלכות גם כן מהבריאה להצילות, מכין את כל מה שהולך להיות בשחרית. זה לא רק זה, לא רק זה. אומר האריזה גם כן על ידי הלימוד בלילה, הוא יכול לעלות את הבחינה של הספירות הרחל שירדו בבריאה בשעה שהוא שם את התפילין. יש בחינה בכתר, בכתר של רחל, שהוא שם את התפילין של יד, זה בחינת רחל. לכן אומר השמן צסון מקשה קושיה, מי שלא לומד תורה בלילה, איך אתה מניח תפילין בכלל? כי כל העניין של התפילין זה בזכות מה שעשית בלילה, כשאתה יכול עכשיו לקשר את הכתר דרחל, שימי ניקח אותם על ליבך, אז זה לא איך, אבל ליבך, הכוונה זה הכתר דרחל, שזה התפילין של יד. אז מי שלא למד בלילה, אז מה אתה מניח תפילין? איזה בחינה של תפילין יש לך? אין לך בחינה של תפילין. זה קושיה חזקה. זה קושיה חזקה ששואל השמן ססון, הוא היה אחד מראשי הישיבות של בית אל. אז הוא מה הוא מתארץ? אין לו ברירה, אין לו ברירה. מה הוא מתארץ? התקללות והתקשרות. אז כל מי ששם תפילין, הוא סומך. הוא סומך על מי שלומד בלילה. עליו הוא סומך כדי להניח תפילין בבוקר. זה רק להראות כמה חשוב הלימוד הזה בלילה, שמכין את כל המהלך של העבודה שאתה הולך לעשות בבוקר. בגיני כך, יששכר דשתדלותי באורייתא. אכן יששכר מה היה עושה? עסקו היה בתורה. קפת לילה חמור, הוא היה קושר את קליפת החמור ומכניעו. מי? יששכר שהיה לומד תורה. ונחית למאהו גרם המעלות. מלשון הפסוק, וישימו תחתיו אל גרם המערות. שפירושו, מה זה פירושו? של מעלה עליונה שבמעלות. הבנת? הוא ככה יששכר. הוא היה מוריד את החיצונים והיה מעלה את הקדושה. כמו שכתוב בפרשת, כי תצא למלחמה, שברגע שאתה מרים את הקדושה, אז היא שולטת על הקליפה. זה כאילו היא דורכת על הקליפה. אבל חס וחלילה, יכול להיות אפור, שחס ושלום שהקליפה היא דורכת על ה... אז כאילו הכוונה עשית רחלה על הקדושה. לכן אומר היששכר היה עושה את זה. היא מעלה את הקדושה, ככה היא הייתה שולטת על הקליפה. דאי הוא סליק לנזקה על מה? הוא מוריד אותו מאותה מעלה עליונה שעלה שם לקטרג. הוא אומר, וזה שכתוב יששכר חמור גרם. אתם זוכרים, זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. יששכר חמור גרם, הכוונה שהוא היה מכניע את הכלי, את הקליפה שקוראים לה חמור. שמוריד את קליפת החמור מגרם מעלתה. זה הכוונה. הכוונה שהוא משפיל מהמעלה הזו של הקליפה, כי היא קליפה חזקה. זה הקליפה הגדולה. הוא גרם, הכוונה שהוא גורם לה ליפול. הוא גורם לה ליפול, ולכן הוא מכניע אותה. ושווה מדורי בין המשפטיים. ושם את מדורו בין האשפות שבנקה בתאום הגדול. והיינו בין זוהמי... בין זוהמי תפסלי דאפרה, בין הזוהמות של השרים החיצוניים שתחת האפר. ולכן הוא משפיל את זה ממש למטה, ממש למטה. אולי ראי, אני רק רוצה עכשיו לפתוח סוגריים קטנה. זה מה שלמדנו אתמול. אתמול לא חשבתי להזכיר את זה עכשיו, אבל פתאום תוך כדי קריאה בזוהר הקדוש, שתבח שמו, רציתי לקשר מה שלמדנו אתמול, משהו מדהים, מדהים. אומר הבן ישחי עליו השלום בעוד יוסף חי, בפרשת תולדות, למדנו את זה, זה יסוד ענק. כתוב, היעתר יצחק לשם לנוכח אשתו, כי עקרה היא ויעתר לו. אז הוא שואל הבן ישחי, לכאורה זה יחום לזה. זה ייתור בפסוק, כי כתוב אחר כך ותהר. ותהר רבקה ותלד, נכון? ותהר. אז מה זה ויעתר לו? אתה ענית לו, אבל כתוב שהיא נכנסה להיריון. ומה הוא ענה לו? לא, אז אם היא נכנסה להיריון, אז הוא ענה לו. אתה צריך להגיד לי את שתיהם? גם ענה לו והיא נכנסה להיריון? מה? זה ייתור. למה צריך את שניהם? למה? אז יש, הוא מביא, לכן למה נזכרתי, כי הוא מדבר על יששכר, שהוא היה מכניע את הקהלי של החמור, נכון? תוך כדי קריאה, ובשם מי הוא מביא את החידוש הזה? שאני הולך להגיד על זה, בשם הבני יששכר. ולמה קראו לו, ולמה קרא הספר הזה בשם בני יששכר? כי הוא גילה ממש בהשגה, הוא גילה שהוא היה משבט יששכר. והוא היה בזמן הסנהדרין,
באותה שנה שקבעו חנוכה לדורות. הנה עוד מעט חנוכה בסיעתא דשמיא. אז למה? כי הוא לא הבין למה יש לו התלהבות. איזה התלהבות היה לו כשהוא היה מדליק נרות חנוכה. הוא לא הבין למה. עד שיום אחד גילו לו, הוא השיג בשמיים, השיג, הוא גילו לו שהוא היה מיושבי הסנהדרין, הוא היה משבט יששכר, מיושבי הסנהדרין, שקבעו חנוכה לדורות. בגלגול הקודם, כמובן. כן? כי הוא היה מאחד מהאחרונים. אבל בגלגול הקודם, בגלגול הקודם הוא היה שמה. לכן הוא היה מתלהב בהדלקת נרות. וזה לכן הוא היה משבט יששכר. לכן הספר שלו הוא קרא לו בני יששכר. ואנחנו מדברים על יששכר, ורציתי לקשר, כי באמת אני חושב זה ההסבר. הוא אומר דבר כזה. אומר, היתור, איך הוא מתרץ? אומר, יש דבר שאתה מקבל בלי תפילה. למה? עצם שאמרת דבר. בשעד רצון, למשל, עכשיו זה שעד רצון בעולם, אתה לא יודע. אבל מה אמרת למשל? אמרת לאישה, תתעברי. באמת היה שעד רצון? תתפס. היא מתעברת. או למשל, פגשת חבר, הוא אמר לך שהוא הולך עכשיו לעשות עסקה, אז אתה אומר לו, תצליח בעסקה. אז מה קורה? אם היה שעד רצון אותו זמן, אז זה מצליח. אומר הבני יששכר, אבל תדע לך דבר שבא, רק בגלל שהיה שעד רצון, שהיה עת, כאילו זמן טוב, אבל לא עסקת את זה. בתפילה, אומר זה לא, אין לו קיום, אין לו קיום, אפשר להפסיד את זה. הוא יצליח בעסקה הזו, אבל חס ושלום יכול להפסיד. זה לא יתקיים. היא יכולה להתעבר, אבל חס ושלום היא יכולה להפיל גם, כי זה לא מתקיים. מתי דבר מתקיים? אומר דווקא דבר שאתה מקבל בתפילה. מה זה תפילה? מה זה תפילה? עמידה ודאי, מה? זה פשיטה, זה עמידה, זה אנשי כנסת הגדולה תקנו. אבל התפילה אומר זה שבע מילים שאתה חייב לומר אותם בהתחלה. שבע מילים אתה חייב לומר, זה נקרא תפילה. זאת אומרת, במקום להגיד לו תצליח, אתה צריך להגיד לו ככה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. ואז אתה ממשיך שתצליח, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך זה, כך וכך. שבע מילים. אומר, השבע מילים האלו זה כבר נוסח של תפילה, ואז, אבל, וזה מתקיים. מה שאתה משיג על ידי התפילה, אומר, זה מתקיים. מה שאתה לא משיג על ידי תפילה, אז זה לא מתקיים. כך הוא אומר. והוא מביא ראיה. הבן איש חי, הוא ממשיך להביא ראיות לבני יששכר. הבן יששכר זה החידוש שהוא אמר. אבל הבן איש חי מביא לו ראיה. הוא הביא לו ראיה ראשונה, מחנה. לילד הזה התפללתי, נכון? מה הכוונה? שהכוונה התפללתי. אז אל תעשה לי ברכות עכשיו. הוא אומרת לי, עלי, לא, אל תעשה לי טובה. הוא אומר לה, ועכשיו הוא הורע לך בפני רבו. אתה מכירים את הסיפור עם שמואל. בגיל שנתיים, שהוא הורע הלכה שהכהנים היו מחכים שיבוא כהן שוחט. כי הקורבן היה מחכה. אז שמואל הגיע בגיל שנתיים, הגיע לשילו. זה נקרא משכן שילו, ככה זה קרה, הוא לא משכן שילו. הוא מגיע למשכן שילו, הוא שואל, למה אתם מתעכבים? למה לא מקריבים את הקורבן? אמרו לו, כי אין לנו פה שוחט. אמרו, הנה שוחט. שם על ישראל, איזה אחד מישראל. אמרו, לא, אנחנו צריכים שוחט כהן. ומה? איזה שוחט? כתוב בתורה מפורש. שהשחיטה מותרת כשרה בזר. מה זה בזר? הכוונה בישראל. הוא לא צריך להיות כהן שוחט. אמרו, לא, באמת. רצו לאלי, שהוא היה גדול הדור, שאלו אותו, מה, הקטן הזה אומר לנו, הוא היה קטן, מה, בגלל שאתה, הוא אומר לנו, לא צריכים כהן איזה. אז הם הביאו לו את הפסוק שהוא הביא, שהשחיטה מותרת בזר. אלי פתאום אומר, כן, הוא צודק. אבל הוא הורה הלכה בפני רבו, רצה להרוג אותו. ואז חנה נכנסה לעובי הקורה, לא נתנה לו. לילד על זה התפללתי וכו' וכו'. אני התפללתי עליו. ואם התפללתי עליו, אז היא אומרת, תראה איזה חשבון, עושה בן איש חי. אומר, תשמע, ממה נפשה? אם אתה אומר שמה, זה לא על ידי תפילה, וכיוון שזה לא על ידי תפילה, אז זה גרם לו להגיד הלכה בפני רבו, ולכן הוא חייב מיתה, כי לא הבאתי את זה בתוך תפילה, לא היה תפילה. אז הוא חייב מיתה, אני מבין שהוא חייב מיתה, כי אין לו קיום. אומרת חנה, זה לא נכון, כי לילד הזה התפללתי, הוא הגיע על ידי תפילה. אם הוא הגיע על ידי תפילה, יש לו קיום. אז אם יש לו קיום, אתה אסור לך להרוג אותו. ככה נכנסה לו עובי הכל. זה החשבון שהוא עושה הבן ישראל.
מביאה בן איש חי ראייה שנייה, ראייה שנייה מהשונמית. השונמית שאלישע הנביא, שעשתה לו עליית קיר וכו', השונמית שעשתה לו לאלישע הנביא כשהוא היה עובר לשם, אז הוא בירך אותה של הילד. מה אומרת השונמית לאלישע במלאכים ב'? אומרת למועד, אומר אלישע הנביא לשונמית, למועד הזה כעת חיית חובקת בן. מה היא אומרת לו? ואתה אומר על אדוני איש האלוהים, אל תחזב בשברתך. מה פשט? רש"י מפרש במקום. זה במלאכים ב' בפרק ד' פסוק ט"ז, אומר רש"י, אל תראה לי דבר שיפסוק. כאילו אל תביא לי דבר שיפסוק. מה זה שיפסוק? שאין לו קיום, הכוונה. יש בידך לבקש רחמי ויתן לי בן. בבקשה ממך תיתן לי בן של קיימה. אז הוא מקשה וקשה וכולי, מה, אלישע הנביא, הוא יביא לה דבר לא של קיימה, ולכן הוא מביא הוכחה מפה שמה, שהיא ביקשה מאלישע הנביא, תעשה טובה, אל תזרוק לי ברכה, ואולי זה שעת רצון, אז אני אקבל בן, אבל אין לו קיימה, זה לא של קיימה. אני רוצה שתביא לי את זה בתוך תפילה. אז תעשה בבקשה, תעשה תפילה, ועל ידי תפילה יבוא הבן הזה, ככה שיהיה בבר קיימה. זה חבקוק? כן. אז היה שם בעיה, ספק קיימה, ספק קיימה. לא, היא תקנה את זה בהתחלה. אם אתה מדבר על אחר כך, זה לא קשור. אם אתה מדבר על אחר כך שהוא נפטר והוא החיה אותו, זה לא קשור למה שאני אומר עכשיו, שתבין. זה משהו אחר לגמרי. שמה בגלל שהוא היה בנשמה של נקבה. כן. שמה שהוא היה יצר נקבה כמו יצחק. שמה נשמה של נקבה כמו יצחק, ולכן היה צריך להחליף אותו לנשמה של זכר. מה שאני אומר עכשיו זה משהו אחר לגמרי. שאם עכשיו הוא לא מביא לה את זה בתפילה, אם הוא לא יעשה תפילה, אז חס וחלילה אין לו כלום יכול למות כשהוא צעיר. זה לא דומה למה שהוא היה צריך להחליף את הנשמה מנקבה לזכר, זה משהו אחר. אבל פה היא רצתה שזה... בקיצור, זו הוכחה שנייה. אז מה ההוכחה השנייה? שהשונמית ביקשה מאלישע הנביא, אל תביא לזה בתור ברכה. אני רוצה שיהיה בר קיימה, לכן יביא את זה בתור תפילה. אז לפי זה מובן מה שאומר, מה שאומר הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר שעל ידי התורה של יששכר, נכון? אז הוא אומר, הוא מכניע את הקהלי. איך הוא מכניע את הקהלי? מה סתם בגלל שעד רצון? אז אומר לו, על ידי תפילה. ולמה על ידי תפילה? כי הוא צריך לגרום את הייחוד. הבנת את ההבדל? זאת אומרת ככה, יכול להיות שאדם יקבל משהו, כאילו מה שאני רוצה להגיד זה דבר עצום, שבעצם, למה דווקא צריך תפילה? שדבר יהיה בר קיימה, שלא חס ושלום יאבד אותו, כי על ידי תפילה יש ייחוד. אם גרמת ייחוד הפרצופים, אז זה בר קיימא. ואתה מה הנקודה, זה עצום, אני חושב שזה עצום. וזה יששכר היה עושה. לכן חמור גרם. לכן הוא יכול להפיל את החמור, את הקליפה. כי הוא היה גורם את הייחוד. אותו דבר לגבי תפילה. הבנת מה אני אומר? זה משהו מדהים. זה יסוד עצום. זה יסוד עצום. לכן זה ההבדל שאתה מקבל את זה. למה? כי עכשיו זה שעת רצון. שעת רצון. עכשיו שעת רצון, אמרת ברכה, שעת רצון קיבלת. אבל אין לו קיימה, כי לא גרמת לייחוד. אם אתה רוצה דבר של קיימה, אתה חייב לגרום לייחוד. איך? מסירות נפש, אני יודע, זה גם גורם לייחוד. שאדם בתפילה, זה גורם לייחוד. ברכה בכוונה, זה גורם לייחוד. ולכן, יש נוהגים לברך ברכה, ברכת הנהנים, לפני ברכת הדרך. לפני תפילת הדרך. שיקבל תוקף של ייחוד גם כן, בברכה. הבנת? אבל יששכר, זה היה חזק ביותר, הוא עשה את זה על ידי לימוד. ואם אתה רוצה, עוד הוכחה, שעל ידי לימוד אתה יכול לעשות במקום ברכות, אתה יודע, אתה יודע מה הוכחה? בסימן תמ"ד, שם בשולחן ערוך באור החיים מביא, זה סיפור שם שערב פסח, חל להיות בשבת. עכשיו, הסעודה הראשונה ושנייה אין בעיה, כי אתה יכול לקיים את הסעודה השנייה מוקדם מאוד, כי זה ערב פסח, יש לך זמן לאכול חמץ וזהו.
סעודה שלישית אי אפשר בלחם, כי זה כבר ערב פסח, אסור לאכול לחם. אז רבי שמעון בשבת הזו, שערב פסח בשבת, הוא לא היה עושה סעודה שלישית בכלל. למה? כי הוא אומר, מה אני אעשה? תמרים זה לא שווה, כי אני צריך לחם. לפי רבי שמעון, בלי לחם זה לא סעודה. אם זה סעודה, זה אין מה לעשות. אז מה הוא עושה? הוא היה כתוב שם בגרא, הגאון מבינה מביא את זה, גם המגן אברהם מביא את זה במקום, בסימן הזה, אתה יודע מה אומר? שעל ידי לימוד התורה, הוא היה מקיים את הסעודה. תבין טוב מה כתוב פה. אבל איך אתה מגיע על ידי לימוד תורה? מה עם הברכות? מה עם ברכת המזון? מה עם הסעודה? יחזק וברוך. על ידי לימוד התורה הוא היה מייחד את הייחודים, היה מייחד את הפרצופים, את הכל, וככה זה היה במקום סעודה. ואתה, זה במקום סעודה. לכן זה קיימה. זה קיימה. לכן אותו דבר פה. אותו דבר פה. איך יששכר יכול להכניע לגמרי את הקליפה, וזה יכול לתפוס? כי הוא היה גורם את הייחוד. אותו דבר כמו שהזכרתי לגבי תפילה. לגבי תפילה. לכן אמרתי, אני אקשר את זה, כי זה דבר חשוב ביותר. כי אני רואה מה שכתוב פה בתור הסבר. בתור הסבר, למה באמת צריך דווקא על ידי תפילה שהיא בר קיימה. כי התפילה גורמת לייחוד. אז גם התורה גורמת לייחוד. גם הברכות לייחוד. כל מסירות נפש גם גורם לייחוד. לכן היה קריאת ים סוף דווקא במסירות נפש. שקפץ לים, נחשב בן עמינדב. בלי מסירות נפש הוא לא היה קורא, הוא לא היה נקרא הים. תה זה מקטיב וירא מנוחה כי טוב ואת הארץ כי נעימה. זה המשך של הפסוק. וית שכמו לסבול והי למס עובד. הוא מפרש מה שכתוב וירא מנוחה כי טוב, דה תורה שבכתב. וירא מנוחה כי טוב זה תורה שבכתב. זוהי התורה שבכתב שהיא אורו של עולם שנאמר וירא אלוהים את האור כי טוב. ואת הארץ כי נעימה. זדה תורה שבעל פה, כי הארץ זה המלכות, זה תורה שבעל פה, זה המלכות, זוהי תורה שבעל פה שהיא המנעמת את התורה שבכתב. לכן ודאר, לכן, והארץ כי נעימה, נעים. איך התורה שבכתב נעים? על ידי תורה שבעל פה. אז ויר מנוחה כי טוב, תורה שבכתב. ואת הארץ כי נעימה, מי עושה את התורה שבכתב נעים? זה תורה שבעל פה. וית שכמו לסבול, למזבל עולה דאורייתא, הוא דווקא בא יומי ולילה, אז הוא לוקח על עצמו לסבול את עול תורה, עולה של התורה, ודבק בתורה יומם ולילה, והיא למס עובד. מה זה למס עובד? למהווה פלח, לקוצה בריך ולדבק הבא, לעבוד לקדוש ברוך הוא, לדבק בו. אתה רואה? מה זה לדבק בו? זה הייחוד. מה זה לדבק בו? זה הייחוד שהוא גורם. הטוב שהבאתי את העניין הזה של התפילה. אתה רואה שזה העניין של הייחוד. ולתשה גרמה בה, ולהתיש כוחו מרוב עסקו ועמלו בתורה. אז למס, לכוונה לשון המסע והתשה. ולמס עובד, הוא לומד, כאילו מלשון התשה, מלשון כוחו. כמו החזון איש, למשל. הוא היה לומד, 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 עד שיש לו בדיוק הכוחות, אתה לא תאמין. הוא היה מחשבן שיהיה לו בדיוק כוחות לקום מהכיסא, להגיע למיטה, וזה לא היה רחוק המיטה, לא בית קטן, כי לא היו לו ילדים. אז רק, הוא לומד, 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 עד שיש לו כוח רק לקום מהכיסא למיטה. הרבה פעמים מצאו אותו בין הכיסא למיטה, נופל ברצפה. למה? כי הוא טעה. הוא טעה בכוחות. כבר לא היה לו כוח להגיע למיטה. אז מצאו אותו בין הכיסא למיטה, כבר נפל שם. מרוב שהוא היה לומד, אז הוא אומר, זה גורם את הייחוד. אז כל הדברים גורמים את הייחוד. שם יזכנו, אמן, לגרום תמיד את הייחוד, ליחד הקודשה בריך ושכינתי, אמן ואמן.